פאשן ישראל, אנחנו נמצאים כאן באירוע פתיחה של About Us. אני נמצאת עם המעצבת מיכל מנגיסטו, בעלת המותג אקל. היי, מה שלומך? טוב, מה קורה? אני בסדר, מה אנחנו הולכים לראות? קודם כל, אני פעם ראשונה שמשתתפת ביריד הזה של קרינה המאממת, אני חייבת להגיד. הרוב זה, עכשיו אנחנו בתקופה של החורף, יש מלא דברים מהממים. הקולקציה הזו נבנתה, אני קראתי לה About, כאילו, קראתי לה Back to Home, והיא מאוד מוקפדת, היא מאוד מחושבת, היא יותר מגובשת ממה שהייתה הקולקציה הראשונה. היא מאוד מספרת המשכת של השבוע האופנה שהשתתפתי בו לפני עוד מעט מרץ, שנה, וזהו, אתם עוד מעט תראו. תספרי לנו איך את מביאה את עצמך עם המסורת שלך והרקמה וכל מה שקשור לעבר שלך. אקל נולד, איך אני אומרת, אקל נולד על בסיס של אהבה. כשכאילו, אני בכלל למדתי בבצלאל, לפני 4 שנים סיימתי תואר ראשון, חיפשתי את עצמי ועבדתי 2 בסטודיו לאופנה של נעמי מערבי, וכשחיפשתי את עצמי אמרתי, מה אני רוצה להביא לתעשיית אופנה? יש כל כך מיליון מעצבים מלא אופנה והתעשייה שלנו מאוד קשה. ופגשתי מעצב בניו יורק, רלף רוץ, שהוא אמר לי, תקשיבי, אין לי בעיה שתבוא לעבוד אצלי, או תפתחי עסק, אבל את צריכה לשאול את עצמך, מה את רוצה להביא לתעשיית אופנה? כשאמרתי, וואו, וזה החזיר אותי למקום שאני אמרתי, לשורש שלי. השורש שלי זה, אני נולדתי כאילו באתיופיה, ואני זוכרת אותי כילדה שמלקטת כותנה, אמרתי, איך אני מביאה את הטהור הזה לתעשייה של אופנה פה? ואקל זה מחבר את האתניות עם היי פשן שאנחנו במודרניות, טרנדיות, כמו שכאילו נגיד עכשיו, כל המעצבים עכשיו כאילו העולם, לואי ויטון, דיור, מקימים סיפור בשביל להתקיים. ואני לא צריכה להקים סיפור, הוא כבר קיים, הוא נולד איתי יחד עם זה שאני לפני 32 שנה. ועכשיו אני מספרת אותה בכל רם, אני אומרת, אקל זה נפש ואהבה, וזה גם היה שמה של אמא שלי. מתי ידעת שזה זה, וזה מה שאת רוצה לעשות? מתי ידעת שזה זה, וזה מה שאת רוצה לעשות? אני חושבת מגיל 12, אמא שלי נפטרה בגיל 12, ואומנות זה היה אחד הדברים, התרפיה שלי. ותמיד הלבשתי ותפרתי על ברביות ואמרתי, אני תמיד רציתי ליצור, ותמיד יצרתי, הייתי גם סביבה אומנותית. סבא שלי יצר, אמא שלי הייתה הורגת בנול, ותמיד ידעתי שאני אעשה את זה, אבל צריך עמוד שדרה ולהיות חזק בשביל להגיד, אני מקים מותג. ואני חושבת שאני יכולה להגיד בכל רם, אני עכשיו בעלת עסק לפני 2 אמרתי, אני קוראת לזה אקל, כי תמיד היה מיכל מנגיסטו, אז אמרתי, אני חייבת לזה שם שיגיד, אני לא רוצה להיות ב... אני רוצה להישאר כאילו מאחורי קלעים, וככה אמרתי, זאת אני, זה man to be. את מחברת בין האופנה של האופנה האתיופית לאופנה הישראלית, יש לך איזה חוט מקשר? זהו, אז אני לא מחברת בין האופנה האתיופית לישראלית, אני יוצרת אופנה חדשה של אקל. אקל זה מביא את את כל הזיכרונות שלי של הילדה, של הרקמות שהייתי עושה, וזה הביא אותי להאיר את המקום שזה בסדר לרקום, כי באתיופיה היינו רוקמים כסיבולם, כאילו להגיד שיהיה לי בגד לחורף, הייתי הורגת את הכותנה בשביל שיהיה לי. היום אני יוצרת אופנה שכל אחד תרצה להקים, כאילו להגיד, אוקיי, אני מכניסה את זה וזה שלי, זה הסיפור שלי וזה אני גם לבושה ואני גם בטרנד. מי עושה לך את הרקמות המהממות האלה? והרקמות האלה, אני מלמדת במרכז ליוצאי אתיופיה ביפו ד', פתחתי קבוצה חדשה של נשים בנות 60 ומעלה, הם לא יודעים את השפה העברית, הם בין עבודות שהם לא יודעים, אין להם תעסוקה. ואני פתחתי חוג, אמרתי להם, בואו, אני למד לכם רקמה, ואתם תלמדו אותי את השפה האמרית, ככה זה מין תן וכך. ואני מכשירה אותם במשך שנה, ואז לאט לאט הן נכנסות לעסק, אז חלקם הן רוקמות את הדברים האלה שהן כבר מיומנות, וחלקם לפי הציורים שלי הם עושים את העבודה בהנחיה שלי. ויש דברים שאני גם מלמד אותם שהם יעשו פרי סטייל, מה שהן רוצות, ובחודש הבא אני עושה את התערוכה שלהם, שאתם תראו. כאילו זה מרגש אותי, יש לי אחת שהיא חולת בכלל פרקינסון, ולפני שנה, היא אמרה לי, אני לא יכולה לרקום, אמרתי, אל תדאגי, בואי, נתתי לה את הידיים שלה והתחלנו לרקום, היום היא לא רועדת, ואני כאילו, תראי מה היא הייתה עושה, תראי. אז אני אומרת, אני עושה אופנה, אבל אני גם רוצה לישון טוב, אני רוצה גם לתת הלאה,
אותו. תגידי, איך את מתמודדת עם הקושי של המעצבים הישראלים פה בארץ? שמי, קשה בכל מקום, בכל תעשייה, ובארץ שלנו אני חושבת שקשה יותר. אנחנו לא יודעים להיות יחד, להגיד, לעשות ירידים כאלה, כמו שהנה, מישהי בחורה שקמה ואומרת, אני עושה יריד, והנה, ובאמת יש פה תעשיית אופנה שאת רואה ונחשפת. אם היינו כאחד, באמת מתלכדים, ולא להגיד, אוי, זה יגנוב לי את המותג או לא זה, אני חושבת שזה כאילו יכל להיפטר. אבל אני עושה את הנישה שלי, ואני אומרת, אני מנסה כאילו להרחיב את ה... את שיהיו עוד מעצבים, אז אני מרצה במקומות שכן, תבוא ליצור, זה קשה, אבל אתה צריך לדעת מה הנישה שלך ולהתגבש ולקחת מי שצריך בשביל להחזיק את זה. האופנה שלנו כל יום בא, זה כמו אוכל, אני כבר אומרת, כמו מסעדנות, אבל אני חושבת שזה ככה, זה צריך לדעת איך להשתנות. כמה חשוב לך החשיפה ברשתות החברתיות? מה השאלה? סליחה? כמה חשוב לך החשיפה ברשתות החברתיות? אני נחשף, כאילו, אני בינתיים כותבת את הסיפור של המותג באינסטגרם ובפייסבוק. אני יכולה לבוא ולהגיד, וואי, יש לי ליצוף, אבל אני חושבת שאני תמיד נשארת מאחורי הקלעים, כי המותג שלי מדבר, הוא הולך לפניי, וכשאתה נכנס, זה מין להיכנס לקופסת סודות, ואתה אומרת, את רואה את הרקמה. אז אני לא יודעת אם את, באמת, שבוע אופנה, ושהייתי במפעל הפייס, זה נתן לי המון. ואני נחשפתי כאילו לתעשייה הישראלית, כי לפני כן אני מכרתי בחול בכלל, נשים מחול במיאמי, הייתי הולכת לירידים שלי, הייתי מרצה בפני קהל, והם היו קונות שלי. ואף ישראלית לא קנתה את הדברים שלי. והיום אני אמרתי, אני רוצה מפה. ולאט לאט, אז אני מגיעה לירידים כאלה, אני כן, נשים עכשיו יותר מסתקרנים לדעת, וואו, כי באמת המותג הזה מדבר, אז זה כן חשוב בשביל להתקיים, חובה. אבל אני גם לא אאבד את זה, כאילו, את הצלם שלי, לפעמים את יודעת, צריכה לחיות ודורסת כל העולם, אז זה לא יקרה אצלי. אני מה זה מתרגשת לראות את התצוגה, אני כבר סקרנית מאוד, תודה רבה לך מיכל, המון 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 בהצלחה. תודה מותק.